תלמוד עשר ספירות, בוקר טוב לכולם. אנחנו בשיעור מספר 9, בחלק י' ג', עמודים אלף שין י' ג', אלף שין י' ד'. בשיעור הקודם למדנו שעתיק, שהוא הפרצוף המקשר בין העולמות, בין עולם אדם קדמון, לבין, הוא נקרא גם עולם העקודים, לבין עולם האצילות. באותו מקשר יש לו את שתי הבחינות, גם את העקודים שנקרא צמצום א', שהכל עקוד בכלי אחד, וגם את צמצום ב'. מצמצום א' הוא מקושר לעולם אדם הקדמון, ובצמצום ב' שבו הוא מקושר לעולם האצילות. כשאנחנו אומרים שהוא מקושר לעולם הצילות, הכוונה היא שדרך צמצום ב' הוא נותן לעולם הצילות. עולם הצילות, אם כך, יכול לגלות את עתיק דרך צמצום ב'. על פי ההבנה הזאת, אנחנו מבינים מדוע ראש דעריך מלביש על אחפ דה ראש דעתיק. למה על אחפ? כי מצד צמצום ב', הראש דעריך אלפין בנוי כך שיש גלגלת ועיניים ואחפ. כי הזיווג נמצא בנקבי עיניים, אז האחפ ירדו לגוף. היות והאחפ של עתיק ירדו לבחינת גוף, והם לא בחינת ראש. על כן, אנחנו יכולים לראות שדווקא במקום האחפ של עתיק, אז הריחנפין שמלביש עליו יכול לקבל תיקונים. ממה הוא מקבל תיקונים אם כך? מצד צמצום ב' של עתיק. אוקיי. אז זאת הייתה הבנה, מהי בדיוק צמצום א' ואיך זה משפיע, בינתיים אנחנו לא מדברים. דיברנו קצת בחלק ח' על עניין של בית דדה בהמה, אבל כרגע מה שאותנו מעניין זה ההשפעה של עתיק מצד הצמצום ב' שלו. ואז דווקא צמצום ב' משפיע על ראש דעריך, וראש דעריך, מדוע אנחנו לומדים עליו? לומדים עליו ומה מעניין בו במיוחד כרגע לצורך הגדלות דזעיר אנפין. כי לצורך נתינת גדלות זעיר אנפין הוא צריך לתת לו ראש. כי לקטן אין ראש. מה הכוונה אין ראש? הרי לקטן יש ראש, אבל זה ראש שמשמש רק לגוף. כשהוא נהיה גדול, זה ראש שצריך גם להתחבר לעליונים. אז לכן, אנחנו באים ללמוד שוב את עריך אנפין, למרות שלמדנו אותו כבר קודם, אבל למדנו אותו רק בהקשר של הלידה של זעיר אנפין, של עיבור ראשון עד גיל 9 ויום. אבל עכשיו אנחנו באים ללמוד על הגדלות של המוחין שלו, איך זעיר אנפין צריך לחשוב, איך יהיה לו אורות, איך יהיה לו מוחין. להיות זעיר אנפין זה שורש לאדם, אז זה מאוד מעניין אותנו איך צריכים להיות המוחין של האדם. אבל יש גם שורש למוחין. שורשי המוחין האלו הם נטועים בתיקונים האלה של ראש דעריך, והשפעת עריך אנפין לזעיר אנפין היא תראה לנו גם איך מגיע השפע מהעליון לאדם, ולכן אנחנו לומדים את שתי הבחינות הללו. הבחינה הראשונה אם כך, שהוא מתקן בראש דעריך, הוא מתקן מבחינת האוזן, ולאחר מכן מהחותם פה. האוזן עצמה שהיא בינה, מתחלקת לשתיים, לגר דבינה וזה דבינה. והגר דבינה וזה דבינה, הם שתי הבחינות הראשונות של הראש, שנקראים גלגלת ומוחד האווירה. ומהחותם פה, יש לו את הראש השלישי, מוח הסתימה. עכשיו, אין פלא שיש שני ראשים. כי תמיד ראינו שני ראשים בכל הפרצופים, כמו למשל בפרצוף אב. איזה בית ראשים ראינו בפרצוף אב? איזה בית ראשים, איליה? ראש מבחינת זכר או מבחינת נקבה? נכון, ראש של זכר, שהוא ד' התלבשות, ראש נקבה, ג' דאוביות. אותו דבר בסג. ראש הזכר, ג' התלבשות, ראש הנקבה, בית הדאוביות. אותו דבר בעולם הניקודים. ראש הזכר היה א' דהתלבשות, קראנו לו גם כתר. סליחה, ב' דהתלבשות, קראנו לו כתר. וראש הנקבה, אבא ואמא, היה א' דאוביות. אותו דבר פה. ראש דהתלבשות, הוא יהיה בחינת גלגלתה, וראש דהוביות יהיה מוח הסתימה.
רק אמר, מוח הסתימה הזאת היא נקבה, אבל היא לא יכולה להתפשט לגוף. והראש הזכר הזה הוא הראש היותר מופשט. הוא מתקשר לעליון, והוא מאוד דומה לעליון. במה הוא דומה לעליון גלגלת? שהוא כמו עתיק, הוא לא חסדים. הוא לא ניתן להשגה. הוא לא מקבל אור חוכמה. הוא מופשט כולו מהשגה. כי השגה צריכה חוכמה. אפשר לקבל אותו רק באמונה. ככה בנוי הראש. לכן הוא נתקן מגר דבינה, שאוזן זה בינה, הוא נתקר מגר דבינה, וגר דבינה זה ראש דגלגלת. זה הראש הראשון. עוד אמרנו שהוא עצמו, הזכר עצמו, אם הוא גר דבינה, אז איך הוא ייתן לתחתון? אז אומרים, הוא מוציא ממנו עוד ראש, שנקרא זד דבינה, כמו בדלת בחינות דור ישר. מבחינת הזד דבינה, זה בחינה שמאפשרת להיות בעולה ויורד. היא נקראת גם אוויר, אבל היוד יכול לצאת מהאוויר, כי אוויר זה רק חסדים. אבל איך תהיה התכתבות, איך תהיה התחברות עם מדרגת החוכמה למעלה? הרי גר דבינה לא רוצה חוכמה. יש לו גם איסור לקבל חוכמה. וזד דבינה צריך לקבל חוכמה. אבל לא תמיד, רק כשהתחתונים ראויים. אז זה יהיה בעולה ויורד. הוא יכול לנהל את המערכה בעולה ויורד. ולכן יש את הראש השני, כמו שהיה לנו, שקטר היה ראש שני ליסות בעולם הניקודים, שקטר יכול להיות בעולה ויורד, וראש א' יסות שמר על צמצום ב' כל הזמן. אותו דבר פה עתיק, על מה הוא שומר, על מלכות שתיגנס ברדלה אצלו, ולא יהיה זיווג על המלכות. איזה מלכות? המלכות שבאה מהרשימות. כי כל הרשימות שבאו לעולם האצילות מהנקודים, הם כתר חוכמה בינה זירן פין ומלכות. שזה בחינת מה שבאו מהרשימות. את המלכות, על המלכות לא עושים זיווג, לא מוצאים עליה פרצוף. אז מאיפה יבוא פרצוף המלכות? רק מאיזושהי התקללות של מלכות בזירנפין שנקרא וכל בשליש אפר הארץ. אוקיי, אז אמרתי פה הרבה דברים, רק כדי להכניס אותנו לסדר. כן, בבקשה. עתיק מצד עצמו הוא חוכמה או שהוא חסדים? עתיק מצד עצמו הוא חוכמה, אבל פרצוף שכל כולו השפעה באותו כך, אז אנחנו אומרים שהוא חסד, יש לו גם חוכמה, זה כמו כתר. כתר הוא חוכמה או חסדים. הצד שלו הוא צד של השפעה. הוא משפיע חוכמה מהחגת שלו, וחסדים מהנהי שלו. אבל החסדים, במה קראנו לו חסדים? כשאמרתי שגלגלת דומה לעתיק ובזה הוא חסדים, על זה באה השאלה שלך. והתשובה היא שהוא בלתי מושג. באותו בלתי מושג, כמו שהחסד הוא בלתי מושג. כי מה זה השגה? השגה זה מלשון כי תשיג ידו. שהוא יכול לקבל את ההערה מתוך הרצון שלו העצמי. ורצון עצמי אין שם בגלגלת. כמו שאני לא משיג כלום, אין לי שום רצון עצמי בעתיק, ככה אין לי שום רצון עצמי בגלגלת בראש הראשון שלי שצריך להיות אמוני. זאת אומרת, כמו שאת העליון אני לא משיג, כך גם את תחילת המחשבה שלי אני לא משיג. האם אני יכול לקבל שתחילת המחשבה שלי מגיעה מלמעלה, היא לא שלי? כי אם המחשבה שלי היא רק שלי, אני אעשה איתה מה שאני רוצה. אבל אם אני מייחס אותה מראש שהיא באה מהעליון שלי, אז לפי זה אני אנהל אותה. כי צריכה להיות נתונה לעליון שלי. יש בזה הרבה מה לדבר. אנחנו קוראים באות מם א', והנה ג' בחינות אלו, הנקרא נשמה, שזה אמרנו נשמה רק מבחינת הכלים. איך היא תקרא מבחינת האורות? חיה או אב,
הנה הם ג' שמות הוויה. שמות הוויה, כי מדבר מעצמות ומילוי יהודים, כי מדבר ממוחין דעה. אולי זה לא אמרנו, זה גם למדנו בשיעור הקודם, ואני רואה שאנחנו צריכים את זה פה לשיעור. אז הוא אמר לנו, בשיעור הקודם שאלנו שאלה. אמרנו, מצד אחד הוא אומר לנו, שגלגלת מוח דאוויר ומוח סימיים, נשמה רוח נפש. מצד שני הוא אמר לנו, שהם אב סגמה. אמר, תחליט, אם כך או כך. אמר, תלוי, על מה מדברים? אם אני מדבר מהשפעת האורות, אז הם נקראים אב סגמה. ואם אני מדבר מצד הכלים, אז הם נקראים נשמה רוח נפש, כי יש רק ג' כלים. דיברנו על זה, אין טעם להרחיב בזה שוב, רק לזכור שזה כך. לכן אומר לנו, ג' בחינות אלו, הנקרא נשמה, הם ג' שמות הוויה. מה הכוונה ג' שמות הוויה? מבחינת האורות הם אב, לכן הם במילוי יהודים. כמו שראינו בעמוד הקודם, בתור א' אפשר להסתכל שם. וכל אחד מהם הוא במילוי יהודים, כי גם כלל זה יהיה בידיך, שכל זה, כל בחינת הנשמה, הוא הוויה דיודין. איך זה יכול להיות? נשמה זה לא הוויה דיודין. מה זה הוויה דיודין? אב, י' כ' ו' כ', במילוי יהודין זה אב. למה הוא אומר שזה הוויה שכל בחינת הנשמה, כי הוא מתכוון, בחינת הנשמה, שהוא מצד גרד הנשמה, שזה מדרגת אב. למה זה בדיוק מדרגת אב? תחזרו לשיעור הקודם ותלמדו שם. אומנם ההפרש שיש בג' הוויות האלו דיודין, על איזה ג' הוויות דיודין הוא מדבר? הוא אמר לנו שגלגלת עצמו הוא מחולק לשלוש. לגלגלת, מוחד האוויר ומוח הסתימה שבגלגלת. והוא אומר, עכשיו אני מדבר מצד העצמות, מצד האורות. כי אמרנו שבכל מדרגה יש עצמות וכלים. אז מצד העצמות, דהיינו מצד האורות, השפעת האורות, אז הוא נקרא הוויה דאב, הוא נקרא אב. והוויה דאב הזה אומר שיש ג' בחינות של הוויה דאב. אומנם ההפרש שיש בג' הוויות האלו דיודין הוא בעניין הנקודות שבהם. והעניין הוא, כי גם כלל זה יהיה בידיך, שבריחנפין, כל הוויות שבו הן בסוד מילואין, וגם בסוד נקודות. כי כולם מלאים ומנוקדים, אבל ההפרש שבהם הוא בעניין סדר הניקוד איך הוא. איך יהיה סדר הניקוד? וצריכים לראות שסדר הניקוד משתנה בין המדרגות. אז אנחנו מתחילים לדבר מי גלגלת. ודווקא מהגלגלת של גלגלת הוא רשום למטה כי יש פה הופכיות. לפי התלבשות אורות בכלים זה בא ממעלה למטה. אז אנחנו נראה שכולם ממולאים, אבל הניקוד יהיה שונה. ואת הניקוד הזה הוא רוצה ללמד אותנו עכשיו. כמה צריך את זה ללימוד? לא הרבה. כמעט ולא משתמשים בניקוד כדי להבין את המשך התהליך. לכן אנחנו נלמד את זה. זו נקודה חשובה. כדאי להבין את זה קצת, כי יש פה גם סודות שאנחנו יכולים להיכנס לחלק מהם, קצת מעניין. אז נראה את זה קצת ואחר כך נעבור על זה ביעף, כי לא נזכיר את זה עוד הרבה פעמים בלימוד, כמעט ולא מזכירים את זה. קצת למדנו את זה בזוהר. אני יודע שיש אנשים שזה מגרה אותם, דווקא ללמוד את זה יותר, וזה טוב, אבל נראה אותם משקיעים בזה ולא אומרים טוב, אז מה הסודות? צריך ללמוד יותר. כי הנה בחינת רשע גדמה, אני קורא את אות מ"ב. והנה, אולי אחרת, אולי נקרא את אות מ"א למטה, כדי שלא נהיה מנותקים ממה שכתוב, ואחר כך נלמד למעלה עד מ"ד. ואז נראה את כל הנקודות יחד, יהיה לנו יותר קל לראות את ג' מיני האורות. ההפרש שיש באלו ג' הוויות דיודין הוא בעניין הנקודות שבהן. כך כתוב למעלה במ' א', מסביר. כי המילוי מורה על שיעור קומה של המדרגה, תלוי בבחינת האוביות שבמסך.
אז מה זה מילוי? על מה הוא מורה? ישראל, על מה מורה המילוי? שיעור קומת המדרגה. נכון, על אוביות. איזה אוביות? של המסך. מה זה שיעור אוביות של המסך? גובה הקומה של המדרגה. אז ככה אני רוצה שתחשוב על זה, כן? עוד פעם. על מה מצביע המילוי? על אוביות. אוביות של המסך. אוביות. על איזה אוביות מדברים? אם יש שינוי באוביות? מדברים על אוביות שבמסך, כי אותנו מעניין הקדושה, ובקדושה אנחנו מדברים מצד המסכים. מה זה אוביות של המסך? זה שיש לכל אחד מאיתנו אוביות גדולה והשתוקקויות גדולות, זה לא מעניין. השתוקקות שאתה מנהל אותה, זה מה שמעניין. לכן אנחנו מדברים על אוביות שיש לה מסך. אז לכן מדברים על אוביות של המסך. ומה זה קובע אצלנו? את גובה הקומה. יופי, מצוין ישראל. אז זה מה שאנחנו אומרים. המילוי מורה על שיעור קומה של המדרגה התלוי בבחינת האוביות שבמסך. בזה זה תלוי. וכיוון שכל ג' זה מאוד יפה. תבינו מה אנחנו אומרים פה. כל שיעור קומה של האדם במה הוא תלוי? באיזה השתוקקויות הוא יכול לנהל לקדושה? איזה השתוקקויות הוא יכול לנהל לקדושה? הוא אומר, אני רוצה מאוד, אבל אתה כועס על זה. אתה במתח מזה, אתה לא מנהל את זה לקדושה. לא סופרים אותך בזה, זה לא גובה הקומה שלך. גובה הקומה מה הוא? הרב איימן, מהו גובה קומה? איך הוא נקבע? לפי אוביות המסך. לא מספיק טוב. לפי אמן שמגיעים לדקירה. זה משחקים. לפי כמה שתוקות אתה יכול לפעול אותה בתורה של קדושה. נכון. לפי כמה אתה יכול לנהל את ההשתוקקות שלך לקדושה. לפי זה בודקים אותך. זה דבר חזק. זה דבר חזק. נכון? אתם מרגישים את זה? יש בזה כוח עצום. יופי. אין דבר עומד בפני הרצון, זה לא נכון. וכיוון שכל ג' הבחינות של הגלגלתא הם קומת חוכמה, מה זה קומת חוכמה? למדנו שגלגלתא הוא כנגד אבא ואמא, שם כנגד אב. לכן הוא במילוי יהודין. הרי בהכרח שכל הגימל הוויות הם במילוי יהודים, בלי שינוי. אז כל ההוויות שלו הם במילוי יהודים. של מי? של גלגלת. למה? כי הוא אב. אב זה יהוד כבב, כי הם במילוי יהודים. אבל אתה אומר לי שכל ההוויות הם במילוי יהודים, אז מה יהיה שונה ביניהם? כי כולם כתובים בצורה כזאת של יהוד כבב כי. זה 72, זה 72 וזה 72. גם גלגלת זה גלגלת, גם מוחד עבר גלגלת וגם מוחסימה זה גלגלת. נכון, אתה צודק, אבל מה יהיה שונה ביניהם? רק הניקוד. בלי שינוי. אמנם הניקוד מורה על המקור של המדרגה, אם הוא בחינתה עצמה, או מהתקללותו בעליון ממנה, או מהתקללותו מן התחתונים ממנה. אז למשל, גלגלת הוא העצם. גלגלת זה גלגלת. ויש מבחינת התקללות, כמו שראינו בגלגלתא, שאמרנו שגלגלתא דגלגלתא הוא עצם, ומוחא דאווירא ומוחא סתימא זה רק התקללות בגלגלתא. לעומת זאת במוחא דאווירא יש לו התקללות מהעליונים מגלגלתא, והתקללות מהתחתונים ממוחא סתימא, והיא עצמה, היא באמצע. ומוחא סתימא יש לו התקללות רק מהעליונים, אז כל אחד נצטרך לראות על מה יורה הניקוד, הוא מורה על המקור של המדרגה, אם זה מקור או התקללות. על זה יראה לנו הניקוד. גם השיעור של התקללות ההוא, וכיוון שבית הבחינות התחתונות שבה, אינן מבחינת גלגלת עצמה, אלא ממה שהיא נכללת מן התחתונים ממנה, כי נבחן ההפרש באופן ניקודתם. אז הבנו, כל גלגלת כולם יהיו הוויה באיזה מילוי? יהודין, הניקוד על מה יראה לנו? האם זה עצם או התקללות? וגם בהתקללות, יש לנו התקללות מעליונים, יש לנו התקללות מתחתונים, ואז נראה גם בין ההתקללויות גם הבדלים. אוקיי, בואו נתחיל לראות את ההבדלים. עוד מ"ב. כי הנה מבחינת רשע קדמאה, הראש הראשון. מוחא סתימא, איזה מוחא סתימא? של מי? של גלגלתא, מצוין, יופי. אנחנו מדברים עכשיו על ג' הראשים של גלגלתא, כן?
אז מוחה רשע קדמה, הכוונה היא מוחה סתימה דגלגלתה מצד האורות. למה? כי מדרך האורות שהקטן נכנס תחילה. אז על מי אנחנו נדבר תחילה? על מוחה סתימה שבגלגלתה. אז אור הפנימי אשר שם הוא כזה. יוד, קי, וו, קי, כאשר היוד עם חולם, היוד קי עם צרה בהי, הוו יוד וו עם קמץ בוו, והיוד עם צרה. שימו לב שרק האות הראשונה מנוקדת. רק האותיות הראשונות שהן השורש, רק הן מנוקדות. והנקודות הבאות אחריהן הן אינן מנוקדות. אומר, ואינו מנוקדות רק דלת אותיות הפשוטות, בלבד שבו. מדוע? זה מכיוון שהאותיות הפשוטות הן אלו שמראות את עצם הגלגלת מצד האורות, ואת מוח הסתימה מצד הכלים. בגלל, באותן צד הכתר של המדרגה, והניקוד הוא מבטא את המדרגה. אם זה עצם או התקללות. אז הוא רוצה להראות שזה העצמות מצד הכלים, הוא הראשון, הוא מבטא את גלגלת דגלגלת. למרות שאנחנו אומרים שזה מוח הסימה מצד התלבשות אורות בכלים, אבל הוא מבטא את המדרגה הראשונה, את המופשטות הראשונה שיש, כמו בעיבור. כמו בעיבור, שזה כמו אור הנפש, אז זה כמו אור הנפש בכלים דאב. אני יודע שזה קצת מורכב פה, ואתם צודקים שזה מורכב. אבל אנחנו מתקדמים. אז זה דלת אותיות הפשוטות בלבד שבו כזה, שם חולם ביוד, וצרה בהי, וקמץ בבר, וצרה בהי. וניקוד זהו כפי תנועת האותיות, כנודע בספרי המקובלים. מה נודע בספרי המקובלים? שחולם, כשאנחנו מדברים על חולם, אז חולם הוא בחינת הערה מעל האותיות ללא התפשטות לגוף. וצרה זה בחינת, אולי קצת הבנות, צרה זה בחינת חסדים וגבורות ללא זיווג. זאת אומרת שהשמאל, שזה במקרה הזה גבורה, כמו בינה, מפנה אחוריה לחוכמה שהתפשטה בנקודות לבחינת חסד. אז כמו שהחסד והגבורה זה שני הפכים, אז זה נקרא צרה. קמץ זה נקרא שמקמץ על החוכמה, שהיוד חוסמת את הפתח, שזה כמו פתח עם יוד, היא מקמצת, היא סוגרת את הפתח ולא נותנת לחוכמה להתגלות. צרה, יש צרה ויש צרה במלכות. זה כמו צרה רגיל, אלא שיש בבינה, אבל שמלכות קיבלה זאת מלמעלה, לא מבחינת עצמה. אם היא תרצה לתקן, תצטרך אחר כך גם צד פנים, וצריך לראות את זה קצת בחלק זין, שם קצת מסביר את זה יותר, אבל קצת, קצת הסברתי פה, כמובן צריך ללמוד את זה יותר. אומר באות מ"ב למטה. מנוקד רק בדלת אותיות הפשוטות לבד, כזה חולם ביוד וצרה בה וקמץ בוו וצרה בה. וניקוד זהו לפי תנועת האותיות. כי הנקודות מנענות את האותיות, את הכלים. נודע שזין, שדלת אותיות הפשוטות שבהוויה מורות על בחינת שורש המדרגה. שהיא בחינת האוביות, הדקה דבחינת כתר, שזה מורה שאין באוביות מספיקה לזיווג עם מורה עליון. למה? כי מדובר רק על הכלים דקטר, שאור הנפש נכנס בהם, דהיינו, מבחינת מוח הסתימה נכנס בכלי דקטר, זה נקרא מצד הכלים גלגלת דגלגלת. אלא שמקבלת מן המדרגה שלמעלה ממנה והיא מבחינת אור הנפש. כי אור הנפש מתלבש בכלי דקטר, מצד התלבשות אורות בכלים, האור הקטן נכנס תחילה. והנה בחינה זו שהיא אור פנימי ושורש צד ידי צלם, אינה מבחינת גלגלת עצמה, כי בחינתה היא אור מקיף הגדול, מ"ם דצלם. אלא שנמצאת בה על ידי התקללות מוח הסתימה בה.
ונתבהר להם בדברי הרב שמור הסתימה היא בחילת נפש, ולפיכך אין בהוויה זו שום ניקוד במילואים שלה. בשורש, ביוד יש, אבל בכל האותיות הראשונות יש, ביוד קי ואף קי, אבל באותיות המילוי אין ניקוד, אלא בדלת אותיות הפשוטות לבד, להראות שההתכללות הזאת אין בה יותר ממידת אור הנפש. אז מצד האור זה רק אור הנפש. אז הוא רוצה לומר שמצד אור הנפש אין יותר, לא יכול להיות ניקוד באוביות. למה? כי האוביות לא באה לידי פעולה. האוביות לא זזה. למה היא לא זזה? כי אין מסך על האוביות. מאיפה יש לה את המסך על אור הנפש? אור הנפש לא צריך מסך, משתמשים במסך של העליונים. והמופשט מראה על העליון, והאותיות הראשונות מראות על המופשט. לכן באותיות הראשונות יש ניקוד, כי הן כן הנאות. יש, כמו בעובר, כן העובר זז, מאיפה? מהכוח שלהם. והכוח שלהם זה האותיות הראשונות, שזה צד המופשט. על אותיות המילוי, שזה המסכים העצמיים, אין לו ניקוד, כי המסכים העצמיים לא זזים עדיין. לכן הניקוד שלו הוא רק באותיות הראשונות, י, ק, ו, ק, ולא בו, ד, לא בי, לא בי, ו, ולא בי האחרונה. ועניין הניקוד ד, אותיות הפשוטות, אין בה הוספה על תנועות האותיות משורשם עצמם, שעל זה מורה ד הנקודות, חולם צרה כמה צרה. אשר י, ק, מנקודות בחולם צרה, שחולם מורה על נקודה, מה זה חולם? זה נקודה ממעלה האותיות, שהוא בלתי התלבשות בכלים, כי האותיות הם כלים כנודע, ואם הנקודה היא למעלה, אז מאיפה היא מנענת את הכלי? היא מנענת, חולה מנענת את הכלי להגיד, יש משהו כמו חלום, למעלה ממני, לא קשור לגוף שלי, לא בגוף, זה נקרא התבטלות מוחלטת חולם. לכן החולם, זה מצב של כמו אמונה, כמו ימין, כמו מציאות של קטנות, מה עוד להגיד? והיא בחינת יחידה חיה, שאינה מתלבש, אינה מתלבשים בכלים, וצרם מורה על בחינת חסד וגבורה, זה יותר מראה על כבר השתוקקות עצמית, בזמן שאחוריה כלפי החוכמה, אבל אין זיווג, והחסדים מכוסים מאור החוכמה, על ידי אחורה עם דימה, שהיא דוחה החוכמה. ועל זה מורות בית הנקודות, חולם צרה שמתחת י-K, דיין שחולם מראה, זה נמצא למעלה, יש אור אבל רק בעליון ולא בי, אז אני מתבטא לעליון, וצרה מראה, יש בי אור אבל אני עדיין לא יכול לזווג, כמו מצב של חושך, זה כמו נקרא צרה, את צרה אל יעקב, וממנה יבשע על ידי שיעלה את זירן, ויעשה חיבור של סגול ביניהם. ואז נמחן אבב, שהוא זירן פין, שיש לו נקודת הקמץ, שפירושו, הבב צריך להתפשט לתחתון, רק שהוא מקומץ מערת חוכמה. מה זה מקומץ? נותן את הנקודה בפתח ואומר, אני עוצר פה את החוכמה. אני לא נותן לה להתפשט. למה? כי אם היא תתפשט לא כראוי, אז היא תיפגם. לכן הקמץ מורה על קימוץ. האם צריך קמץ? בטח. עד שהמדרגה לא מוכנה צריך להתקמצן. אם המדרגה מוכנה, אז צריך להתפשט. אז זה נקרא, יהיה פתיחו דנין. זה יהיה פתח. אבל הפתח יגיע רק במוח השלישי של גלגלתא, לא במוח הראשון. במוח הסתימה, אז אנחנו נראה את הפתחים. והצרה שתחת איתתה מורה גם כן על בחינת החסדים וגבורות מחוסים שמחמת, שמקבלת מהי ראשונה, מבחינת אחוריים שלה. אז לכן גם באיתתה אנחנו נראה את הצרה כמו בעיר ראשונה, כי מקבלת מהי ראשונה. ועל כן נקודתה כמו העיר ראשונה, והערה זו נבחנת להערת כלים, הנקרא תנועת האותיות עצמם, כי האותיות הם הכלים. אות מם ג' זה קשה, אתם עוקבים, מנתק. אז אני אגיד את זה אולי בקצרה. אנחנו כרגע מדברים, בואו נעשה סיכום קצר על מה שלמדנו עד עכשיו. אנחנו רוצים להבין את שורשי המוחין. שורשי המוחין מתחילים מכך שגם בשורש של השורש שנקרא גלגלתא, דהיינו כשאני אומר שיש לי מופשטות, חסדים מכוסים, אמונה, גם האמונה עצמה יש לה חלקים. למה האמונה הזאת שנקראת גלגלתא, שהיא חסדים מכוסים, למה היא מחולקת? היא מחולקת לעצם והתכללות, דהיינו לגלגלתא של גלגלתא, מוח הדאווירה של גלגלתא ומוח הסתימה של גלגלתא. אז מה יהיה ההבדל ביניהם? הרי הכל אמונה, לא? אומר לא, גם באמונה אני רואה חלקים.
איך אני אראה חלקים באמונה? אז הוא אומר, אתה תראה, קודם כל, בגלל שהכל אמונה, שזה כנגד פרצוף אב, אבבים העילאין, אז כולם יהיו באותיות שלהם אותו דבר. כי האותיות מורות על גובה הקומה, זה גובה הקומה של אמונה, כולם יהיו י' כ' ו' כ' במילוי יהודים. נכון, הרב נייס? כולם יהיו במילוי יהודים. הרב רפאל. לאחר מכן אנחנו מסתכלים על הנקודות. והוא מתחיל לדבר איתנו מהפרצוף הראשון של גלגלתא, מהאמונה, משורש האמונה. בשורש האמונה אין לך אפילו תפיסה בשורש האמונה שצריך לקבל אותה למעלה מדעתך. כיצד? רק באותיות השורש. דהיינו, אתה יכול להבין את האמונה שלך רק מצד העליון שלך. מה זה מצד העליון? רק האותיות הראשונות ולא באותיות המילוי. מה תפקיד הנקודות? לנענע את הכלים, לתת בהם איזושהי תנועה, ורק מהתנועה אני מבין משהו. כי אם האות לא נעה, אין לה ניקוד, היא לא נעה, אני לא מרגיש אותה. כמו חיסרון שלא נע. אז אנחנו רואים את הנקודות רק באותיות הראשונות. איזה נקודות? הראשונה שבהם שיוד היא רק בחולם, זה כמו התבטלות גמורה לעליון. השנייה היא צרה. למה צרה? כי אין זיווג ביניהם. למרות שיש גם צד של זכר וגם צד של נקבה, שזה בא כבר מצד הגוף, עדיין אין זיווג ביניהם. הוו גם מראה שהאור לא מתפשט עדיין למטה, כי היא מקמצת על החוכמה. והשלישית היא מקבלת הרביעית, ה-A, מקבלת מהראשונה, היא גם צרה כמו הראשונה, צרה במלכות. אז זה מראה לנו על הניקוד. אוקיי, קצת הסברנו יותר, בטח לא מספיק, אבל גם זה טוב, גם זה צריך לסמוך. הנשמה גם מבינה קצת. עוד מם גיבל. עכשיו הוא בא לפרש את הבחינה השנייה של מי? של גלגלתא, שהיא נקראת מוחא דאווירא של גלגלתא. מצוין, יופי, אתם עוקבים. והנה יש אור בית מקיף עליו, והוא הוויה במילוי יהודים, גם כן. למה? כי מדובר על גלגלתא. אז כל גלגלתא, גם גלגלתא דגלגלתא, גם מוחא דאווירא דגלגלתא, גם מוחא סתימא דגלגלתא, כולם יהיו מצד האותיות י' כ' ו' כ' במילוי יהודים, כי הם כנגד אבא ואמא, שהם כנגד אבא. אז כולם במילוי יהודים, זה כבר אמרנו קודם. רק מה? הם יהיו מנקודים אחרת, כזה. י' כ' ו' כ', שצריך לומר שלא רק האות הראשונה מנוקדת, אלא גם האות השנייה. איך האות השנייה תהיה מנוקדת? היא תהיה מנוקדת בדיוק כמו האות הראשונה. זאת אומרת, אותיות המילוי יהיו מנוקדות, י' היא מנוקדת בחולם, גם הוו תהיה מנוקדת בחולם. היא מנוקדת בצרה, גם י' אחריה מנוקדת בצרה. ואותו דבר הוו ואותו דבר היא. רק מה יהיה ההבדל בין הגלגלתא דגלגלתא, או קרא לזה מוחא סתימא דגלגלתא? מה יהיה ההבדל? שפה יש תנועה, אבל אותה תנועה, תנועה במקומו, כמו מדרגת הרוח, כמו הצומח, שזז, אבל רק במקומו. לכן הוא מתנהג כמו המקור. אבל הוא לא זז ממקומו, הוא לא יכול לזז ממקומו. אז הוא לא עושה תנועה שונה מהשורש שלו. כי ג' אותיות י' שבו... ג' נקודות חולם, ובב' אותיות ה' יש בכל אחד מהם צרה. ובג' אותיות ו' י' ו' וג' קמצין. קמצין, קמץ הכוונה. תחת כל אחד מהם, ניקוד קמץ. ואת אותיות ה' שתחת כל אחד מהם, צרה. עוד מהם ג' למטה. כן, בבקשה. רב יכול להסביר מה זה זז במקומו, אם אני במקום לא זז? מה? מה זה זז במקומו? כמו הצמח. הוא נשאר תקוע באדמה, הוא יכול לגדול ולרדת ולעשות ענפים, והפרח יכול להיפתח ולהיסגר, אבל הוא לא זז ממקומו. זאת אומרת, עם אותו רצון הוא כל הזמן מתקיים. האדם מתקיים עם הרצון שלו, הוא לא מתפתח ברצון לצאת מחוץ לעצמו, אפילו הרצון שלו לא זז ממקום למקום, אלא אותם רצונות כל הזמן. אדם כזה דוגמטי כזה, לא זז, לא יודע, זה אני רוצה וזה הכל. זה לא מראה על הרבה חיות כמו בעל חיים. אפשר לראות את זה בהקדמה לספר הזוהר,
בדומם צומח חי. שם הוא הסביר את זה טוב, שזה בעוד מקומות, את הדומם צומח חי. אומר, גם הוויה זו, מם ג' אני קורא למטה, גם הוויה זו אינה מבחינת הגלגלת העצמה, אלא מהתקללות המוחה דאווירה. וכולם הוא מדבר מגלגלת, אלא מדבר כאן מגלגלת שהתקללה ממוחה דאווירה. והוא, ובגלל זה הוא מונה כל בחינות הצלם דרך אב, הוויה במילוי יהודי. אז הוא אומר שהוא מקיף קטן, אבל זה מקיף קטן שבמקיף הגדול, כי כל גלגלת הוא מם דצלם. ושורש הלמד הצלם שבמם דצלם, שמדובר במוחה דאווירה שמתקללת בגלגלתה, שמקומה עצמה היא המקבלת להר התחומה שבגלגלתה, והחסדים שבה מתגלים, כי מפסקת האחוריים שבה. למה היא מפסקת האחוריים? כי זה כמו למד הצלם, היא יכולה כבר לקבל חוכמה. אז זה כאילו גילוי החוכמה שבאמונה. גם את זה אני צריך לקבל למעלה מהדת, כי זה בגלגלתה. כשאני מסביר את האמונה, צריך להבין שההסבר באמונה זה רק התקללות ממה שאני רואה למטה. אז ככה אנחנו מסבירים את האמונה. אז על מי מדובר? פה לאיזדר. על מה שאני רואה מלמטה. נכון, לאיזדר. על מוחה דאווירה שבגלגלת. טוב שאתה מקשיב. אז נבחנת נקודת הבינה בסוד סגול, שהוא בית... מה? לא, זה לא, לא, מה הוא כותב? כן, שבמקומה עצמה, לא בהתקללות פה. אם נלך למוחה דאווירה עצמה, היא תהיה סגול. אבל פה היא לא סגול. אשר אז נבחנת נקודת הבינה בסוד סגול, שהיא בית נקודות מלמעלה ואחת מלמטה, מחר ביניהם. העומדת על הדעת המזרק, חוכמה בינה, פנים בפנים, הוא מוצא הרת חוכמה לחוץ, המושפעת לבינה כנודע. זה, אם היינו מדברים עליה במקומה. אבל כשאני מדבר על, עליה פה בתוך גלגלתה, אז אין לה את הנקודה הסיגולית, היא לא יכולה להתפשט למטה. כי הרי היא פרט שכפוף לכלל לגלגלתה, שלא מתפשט לתחתונים, אז היא לא תיראה ככה. אבל גילוי זו והתאפרות זו של בינה מאחוריים לפנים, אי אפשר להיות בכלי דגלגלתה. למה? כי כלי דגלגלתה עדיין לא מתפשט לתחתונים, מופשט להיותו מבחינת גר דכלי דבינה, מם דצלם. כי לכאורה זה קשה. הרי לומד מצד אב ומילוי דיודין, אבל כמו שלמדנו, מצד הכלים נקראים נשמה רוח נפש, בקיצור, זה אב. שהיא נשארת תמיד בסוד אווירה. מה זה אווירה? חסדים מכוסים, פה הוא קורא אווירה ולא... כי לא להתבלבל, זה לא מוחה דאווירה, היא בסוד אווירה, הכוונה היא חסדים מכוסים, שונה ממוחה דאווירה. שפירושו חסדים מכוסים, כמו אבא ואמא אילין, כמו שפירש הרב, במם דצלם, ולפיכך. אין עדיין כאן, כאן הכוונה היא במם דצלם, התהפכות הנקודות מצרי לסגול. הראוי להיות מבחינת המקיף קטן. למה? בלמד דצלם היה ראוי שהצרי יהפך לסגול. למה? כי למד דצלם כן משפיע על התחתונים. כן יכול דרכו לקבל חוכמה. אז למה זה לא סגול? למה אין את הנקודה מחברת בצרי? למה הם מנוקדים בצרי? מכיוון שמדובר רק על התקללות. וכשדבר התחתון מתקלל בעליון, אז הוא נוהג כמו העליון במקומו. עם גוון שונה, אבל עדיין במסגרת העליון. מסגרת העליון של מם דצלם, של גלגלתה, זה חוסר התפשטות. לכן עדיין יאיר בצרם. אלא הן עוד נשארות בנקודות הצרם מתחתן, אמורות על חסדים מכוסים מאחוריים דין. אלא כל התוספת שיש כאן, רק מבחינת הניקוד, דבר תחת אותיות המילוי. ושונה ממוח הסתימה דגלגלתה, שם הניקוד היה רק תחת האותיות הפשוטות, כי כאן כבר יש זיווג והמדרגה הזו עצמה, ועל כן גם אותיות המילוי מנוקדות, מה שאין כן בהוויה דאור פנימי, צד ידי צלם, הנכללת, שגלגלת הנכללת גם ממוחה סתימה, כאן ממוחה סתימה, שאין בה זיווג מכוח עצמה, אין שום ניקוד באותיות המילוי שבה, כאן. אומנם סדר הניקוד הזה שווה בזה, בשניהם, וזה כי עדיין הזיווג מבחינת חסדים מכוסים. כראוי בגלגלתה. לכן הזיווג הוא בשניהם אותו דבר. מה תגיד במוחה סתימה? זה לא גלגלתה? שזה כמו גלגלתה דגלגלתה. למה שם אנחנו נראה שוני בהיים? זה נראה תכף. עוד מם ד'. אנחנו רוצים, אנחנו באיחור.
נעצור כאן. נעצור כאן. מאוד שתכננו גם את מ"ד, אבל נעצור כאן. אוקיי, לא נורא, נעשה סיכום. הזמן קצר היום, יום שישי. בואו נעשה סיכום. חלק י' ג' תלמוד עשר ספירות, סיכום. סיכום של שיעור מספר 9, עמודים 1000 שין ג' 1000 שין, 1000 שין י' ג' 1000 שין י' ד'. אז אנחנו בשיעור הקודם למדנו על כך שכל אחד מג' הראשים שמהווים את שורשי הכלים, למדנו שהם מחולקים לגלגלתא של גלגלתא, מוחא דאווירא דגלגלתא ומוחא סתימא דגלגלתא. ואותו דבר מוחא דאווירא, אותו דבר מוחא סתימא, בכל אחד מהם יש עצם והתקללות. שורשי המוחין הללו, כשאנחנו רואים את הפירוט שלהם, כשלכל אחד מהם יש עצמות וכלים, אפשר לקרוא להם בשתי צורות. כאבסגמה או כנשמה, רוח ונפש. אז אומר, בעל הסולם מסביר לנו בשיעור הקודם, אומר, אל תתבלבל בין חילוף השמות. לעתים נקרא להם נשמה, רוח, נפש, לגלגלת מוחא דאווירא ומוחא סתימא. ולעתים נקרא להם אבסג ומה. אז לא להתבלבל, אלא להבין שמדברים משתי דברים שונים. מצד הכלים נקרא להם נשמה, רוח, נפש, מצד השפעת האורות נקרא להם אבסגמה. אחרי שהסברנו את זה בשיעור הקודם למה זה כך, אנחנו כרגע משתמשים בהם רק כשמות. זאת אומרת, כאשר אנחנו נדבר מגלגלתא ונרצה להסביר את גלגלתא או את או את מוחא דאווירא או את מוחא סתימא, ונרצה להסביר אותם ונרצה לעמוד על ההבדל, על הפרטים שבהם, אז נראה שכשאני אדבר על גלגלתא, מוחא דאווירא ומוחא סתימא בגלגלתא, אז אני אדבר מבחינת אב דווקא. וכשאני אדבר מוחא דאווירא אני אדבר מסג, כשאני אדבר ממוחא סתימא אני אדבר מבחינת מה. במה זה ישנה לי? זה ישנה לי מצד הגובה קומה. אז הוא אומר לנו, בואו תראו כללים. קודם כללים. מה הכלל? הכלל הוא שכאשר אנחנו מדברים מהאוביות של המסך, אוביות המסך, אז אנחנו מדברים מגובה הקומה. כי מה זה אוביות המסך? היכולת לנהל את ההשתוקקות שלך לצורך הקדושה. לא כמה השתוקקות יש לך. זה בודקים ככה בהמות, לא בודקים בני אדם. סוסים בודקים כמה תאווה יש להם. בני אדם בודקים כמה אתה מסוגל לנהל את ההשתוקקות שלך לקדושה. וזה קוראים מסך. אז לכן בודקים את האוביות של המסך. זה גובה את גובה הקומה שלך כאדם. אוקיי? אז ברגע שאנחנו רוצים לקבוע את גובה הקומה, אז אנחנו אומרים, גלגלתא הוא אב, מוחא דאווירא הוא סג, מוחא סתימא הוא מה. אז אם אני רוצה לקבוע את האוביות שלהם, מי קובע את אוביות המסך? המילוי. המילוי של האותיות קובע את גובה המסך. אז מה יהיה אב? י' כ' ו' כ' במילוי יודין. מה אומר סג? י' כ' ו' כ' במילוי יודין חוץ מהו' שהוא במילוי אלפים. ככה זה סי. ובחינת מה, שימור הסתימה, יהיה י' כ' ו' כ' במילוי אלפין. זה יהיה ההבדל בין גלגלתא מוחא דאווירא ומוחא סתימא מצד האותיות. זה יהיה מצד האותיות. אל תסתכלו כרגע על הניקוד. מצד האותיות זה יהיה ההבדל בין גלגלתא מוחא דאווירא ומוחא סתימא. פה כל הבחינות יהיו י' כ' ו' כ' במילוי יודין. פה במוחא דאווירא כולם יהיו י' כ' ו' כ' במילוי יודין, חוץ מהו' שבמילוי א', שזה יהיה כנגד סג. זאת אומרת
שזה יהיה כנגד אב, זה יהיה כנגד סג, וזה יהיה כנגד מה. מה זה כנגד מה? כנגד מה? הכוונה היא שזה יוד כבב קי במילוי אלפין, כמו מדרגת המה. אז בזה הבנו דבר אחד. גובה המסך, לא, גובה הקומה, לא גובה המסך, גובה הקומה שווה לעוביות המסך. עוביות המסך של אב זה ג', עוביות המסך של סג זה ב', עוביות המסך של סג, של מה זה א'. אוקיי, אז זה יהיה ההבדל ביניהם רק באותיות. מה יהיה ההבדל בניקוד? אז הוא בא ואומר, תלוי מה אני רוצה לנקד. אז הוא התחיל לדבר איתנו, ובשיעור הזה למדנו על שתי בחינות. על הניקוד של הגלגלתא של גלגלתא, או מצד התלבשות עוד בכלים, מוח הסתימה שבגלגלתא, ועל הניקוד שבמוחא דאווירא שבגלגלתא. עכשיו הוא בא להסביר, אומר כך, כשנכנס מוחא סתימה, דהיינו אור הנפש, בכלי הראשון של גלגלתא, שמצד השקפה זה השורש של האמונה, אז בשורש של האמונה רק האותיות המופשטות הראשונות, שהאות הראשונה מראה על המופשטות, עוד לא על המילוי, רק היא מנוקדת. כי מה זה ניקוד? מה התפקיד של הניקוד? לייצר תנועה בכלים, להראות את סוג ההערה שיש. אז איזה הערה יש שם? אומר ביוד זה חולם. מה זה חולם? חולם זה אומר שהאור היא למעלה מהכלי, אז הכלי עדיין לא מרגיש אותו, אבל הוא יודע שהוא קיים, כמו עיבור. וההי תהיה מנוקדת בצרה, כדי להראות שעדיין אין זיווג בין החסד לגבורה שבה. והקמץ מראה בוו, שהוו, התפקיד שלה, זה דווקא כמו הדעת להתפשט למטה. זאת אומרת, אבל הדעת לא יכולה להתפשט, כי מדובר רק על עיבור. אז איך תראה הדעת שלה? בקמץ. למה? כי הפתח שם לעצמו נקודה שמקמצת על החוכמה שלא תתגלה. וההי האחרונה, היות ונתונה להי הראשונה, כי ממנה מקבלת את האורות, אז היא מקבלת גם בצורה של קמץ. הבחינה השנייה היא מוחא דאווירא. שם כבר יש לנו התפתחות נוספת. דהיינו, זה כמו מדרגת הרוח של פרצוף אב בתוך גלגלתא. עדיין מדברים על שורש האמונה. מה אומר לנו פה? מה תהיה ההתפתחות? ההתפתחות היא שיש לנו וו דלת, שגם אותיות המילוי ממולאות. אבל הן ממולאות והן לא עצמאיות. למה? כי יש להן תנועה, אבל רק בתוך עצמם, כמו מדרגת הרוח. ולכן הם ינוקדו כמו האותיות העליונות, אבל גם אותיות המילוי יהיו מנוקדות. זאת אומרת, כשרק האות הראשונה מנוקדת, סליחה, אז היא מראה שהכוח נמצא עדיין אצל העליון, במופשט. יש כבר כוח עצמי, כמו מדרגת הרוח, אבל זה לא דבר חדש. זה כמו הצמח שגודל אבל רק במקומו, כמו אדם שרק מפתח את הקריירה האישית שלו, אבל לא עובר תחום, לא עובר רצון. הוא נמצא באותו רצון שאותו הוא מפתח. כל זמן שאתה מפתח את אותו רצון, את אותו רצון אמוני שיש לך, אתה עדיין באותה מדרגה, ולכן אין איזושהי התפתחות מעבר לזה. לכן האותיות הן אותן אותיות, אותו ניקוד, כמו באותיות המילוי, ביוד חולם, בהי וביוד שמילוי ההי צרה, צרה שעדיין לא יכול לעשות דיווג, בוו יוד וו בכולם קמץ, ובהי יוד שניהם צרה. וזה עוד לא למדנו על הבחינה התחתונה. מבחינת השקפה צריכים לדעת שאנחנו מדברים פה על איך עובד שורש של השורש של המחשבה האמונית, שהיא נקראת גלגלתא. אז קודם כל, הכל הוא בחסדים מכוסים. אין לנו השגה, צריכים לקבל רק מהעליונים איך זה נראה. והשורש הראשון של השורש הוא כולו משהו שלא יכול
לא יכול להתפשט אליי, אני לא יכול להרגיש אותו באמת. אני יכול להאמין שזה כך. ולהאמין שזה כך, אפילו רק להאמין שהעליון אומר לי שזה כך. אני אפילו לא יודע שהעליון, אפילו אני בעצמי לא מסוגל להאמין, אני מאמין שהעליון אומר לי שזה כך. והבחינה שלי זה שאני מאמין שאני כבר יכול להאמין בזה. אני מאמין שאני יכול להאמין. פה אני רק מאמין שהעליון ייתן לי את האמונה הזאת. זה המדרגה הראשונה, זה עיבור. ובמדרגה שלי אני מאמין שאני יכול להאמין לזה. שאני יכול להאמין. שמצד עצמי אני יכול לעשות תנועה של האמונה. המדרגה השלישית, באמונה, מה תהיה? שאני מאמין שאני יכול גם להשרות את האמונה הזאת עליי. או שתהיה לי כזאת אמונה שאני יכול להתפתח איתה. וגם בזה אני רק מאמין. זה השור של האמונה. תראו, זה מורכב. עכשיו צריך לתת לזה דוגמאות, לראות איך זה עובד. אבל להיות בזמננו קצר, אז ניגש לנקודות. סיכום ונקודות. נקודה ראשונה. בשיעור זה אנו לומדים על ההבדלים שיש בתוך כל אחד מהראשים של אריך אנפין. שכפי שלמדנו, כל אחד מחולק על ידי עצם והתקללות. נקודה הבאה. אנו מתייחסים לחלוקה בשורשי המחשבה מצד השפעת האורות, ועל כן אנו מתייחסים אליהם כאב, סג ומה, ובהתאם לכך שמות ההוויה והמילואים שלהם. היות ששם הוויה מורה על התלבשות המוחין, והאוביות מראה על סוג המילוי של מראה על אותיות המילוי שיש בשם. נקודה הבאה. בהתאם לכך, כל ג' הפרצופים וגלגלתה יהיו הוויה במילוי יודין. וכל ג' הפרצופים במוחא דאווירא יהיו הוויה במילוי יודין, מלבד הוו שתהיה במילוי אלפין. וג' המוחין שיש במוחא סתימה יהיו הוויה במילוי אלפין. נקודה הבאה. ההבדל בין ג' לבחינות שבגלגלתה, שמצד האותיות כולן שוות, דהיינו הוויה במילוי יודין, יהיה בהבדל בניקוד שבהן. נקודה הבאה. מצד התלבשות אורות בכלים, אור הנפש הוא הראשון שמתפשט בגלגלתא דגלגלתא, ולכן מצד זה רק האותיות הראשונות שבהוויה של גלגלתא דגלגלתא יהיו מנוקדות. כאשר היות תהיה מנוקדת בחולם, להראות שה הערה באה מהעליון, ובהי שהיא הנקבה בצרה, כדי להראות שעדיין אין זיווג, והוו שצריכה להתפשט תהיה מנוקדת בקמץ שמקמצת על החוכמה וסוגרת אותה למעלה, והיא האחרונה
שנתונה עדיין להי הראשונה, מנוקדת כמוה בצעירים, שמנגישה את בחינת האחוריים ולא את בחינת הזיווג. נקודה הבאה. בהמשך התפשטות האורות בכלים, נכנסת מדרגת הרוח. והיא מבטא את המוחא דאווירא שבגלגלתא. ובה אותיות המילוי כבר היו מנוקדות. החיות והתנועה היא בתוך עצמם, אז הן תהיינה מנוקדות כמו העליון. כמו אותיות הראשונות. וזה מורה שכל ההתפתחות היא רק בחיקוי העליון, כפי הקטן המחכה את הוריו. ואין עדיין התפתחות עצמית של רצון חדש המתפתח. שזה כנגד מדרגת הצומח. נקודה הבאה. אותיות מילוי היוד יהיו מנוקדות בחולם. ה' י' יהיו מנוקדות בצרה. ו' י' ו' יהיו מנוקדות בקמץ. ו' י' יהיו מנוקדות שניהם בצרה. נקודה הבאה. את הבחינה האחרונה נקראת התפשטות נשמה בכלי דגלגלתא, נלמד בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.